בסרטון זום שלי, בשיעור שלי במוצא שעבר, אני הדגמתי את איך שאני עושה עם פשוט פרי-הנד, וזה אומר רק קו אמצע, סרגל, אז ביקשתי מאורן שיעביר לנו את הקטע עם המחוגה, ציור קו של מחוגה, שזה מאוד מסודר ונוח למתחילים. אורן, אני חוזר לרגע על ההקדמה, כי היא לא הייתה מצולמת, ואחרי שהוא יעשה את הציורים המחוגה, אז הוא יעבור לגימורים של, גימורים מיוחדים, מילק פיינט, בוניזציה, סודה, משחקים של בעצם לתת גוון לקף, מעבר לאפייה, שגם אפייה אתם, אני מניח, ראיתם את הסרטון שעשיתי. יאללה, אז אורן, לך על זה, ותודה שהסכמת. בשמחה. אוקיי, אז אני רציתי להרחיב קצת על הנושא של של הציור קף. ראיתי, כמובן הייתי נוכח גם בזום של חיים וגם בזום של מייקי, ושניהם מציירים את הכפות שלהם ביד חופשית. אני לא עובד בשיטה הזאת, וזה לא בהכרח מתאים לכולם, אז היה לי חשוב לשתף עוד דרכים להגיע לציור של כף ובעצם למה שאתם רוצים להגיע אליו. כשאני מתכנן כף, לרוב אני מצייר אותה, או לפחות בכפות הראשונות, שאני חושב על איזשהו רעיון חדש, אני מסרטט את זה בספר סקיצות שלי, אני מתכנן אותה, ואז אני, רק אז אני ניגש לחתיכת תצא לכם בסוף, למוצר הסופי. שיטה אחת זה לייצר שבלונות. אני נמצא דרך אגב בשתי מסכים פה, למי שלא שם לב, אז אני מתייחס כרגע לריבוע שלי שמדבר, שזה התמונה תקריב יותר, מה שאתם רואים, אני מתייחס אליו. אז אני אצר לעצמי שבלונות אני מייצר לעצמי שבלונות משקפים כאלו, ואז אני יכול להעתיק את הכף יחסית בקלות, אני יכול לסרטט צד אחד של הכף, ואז להפוך, ואז יש לי כף שהיא סימטרית, אני מניח את השבלונה, אני יכול ככה לראות דרכה את הכיוון סיבים, או אם יש פגמים, להניח אותה במיקום האידיאלי, ואז אני עובר מסביב, ורק אז מתחיל לעבוד. אני רוצה להדגיש שאני שם את השבלונה, אני עושה את זה אחרי שכבר עשיתי את הקרנק, אחרי שכבר חתכתי את החתיכת עץ שלי עם הזווית של הקערה. עוד שיטה שאני עובד עם שבלונות, זה שיטה כזו, אני אצר לעצמי אוסף של שבלונות קערה, ואוסף של שבלונות ידיות, ואז אני יכול למקם ולהחליט מה מתאים לי כרגע, מה בא לי לעשות. אני מצייר קו אמצע, אני אצייר לי קו אמצע עכשיו כבר בשביל זה. בשביל לעשות קו אמצע אני משתמש במחוגה, רוב מה שאני אראה עוד מעט זה יהיה עם מחוגה, אז אני כבר אשלוף אותה. מחוגה זה כלי מדידה בעיקר, יותר ממשהו כלי ציור אפילו. אני בודק שאני סימטרי, אני ככה מוצא לעצמי את המרכז, בבקשה, מצאתי את המרכז, אני אסמן אותו, ואז אני מסתכל לפי כיוון הסיבים, מניח סרגל גמיש עדיף שיהיה שקוף, אני מושך לעצמי קו אמצע, ואז לפי הקו אמצע הזה, מדדתי כדי שאני אהיה במרכז ואני אוכל לנצל את המקסימום של העץ. במקרה של השבלונה הזאת זה ממש לא קריטי. בבקשה, אני הנחתי לעצמי את הידית ואת הקערה, ואני יכול להעתיק אותה. אני מקווה שאתם רואים בסדר את השקף כי הוא שקוף, אבל אני יכול ככה למצוא לעצמי עיצובים שונים של כפות. אז בסך הכל ציירתי, חתכתי, ואז זה יושב אצלי בארגז כלים, ומתי שאני צריך, אני מניח את זה ויכול לייצר לעצמי.
אני בעיקר עושה את זה עם, עם כפות אכילה, כפות שאני רוצה יותר לדייק בעיצוב שלהם. אישית אני חושב שכפות אכילה, הדיוק בעיצוב ובארגונומיה ובנוחות, שזה משהו שיש לו ממשק לגוף כל כך חזק, כפות אכילה הן קצת יותר צריכות להיות מדויקות מבחינתי. כפות הגשה וכפות בישול, אני יכול קצת יותר להתפרע, ואז אני עובד יותר ביד קצת יותר חופשית, יחסית אליי, שזה לא מאוד ביד חופשית, אני משתמש במרוגה ובסרגל. אז אני אראה לכם רגע איך אני עושה כף הגשה. אני, שזה מונח, אתם רואים גם בסדר? את הציור עצמו, רואים פה את הקו האמצע? רואים את הקו האמצע? אחרי זה תעשה לנו מבט. אז אני מתחיל להחליט בערך איפה אני רוצה את הקף שתהיה ממוקמת. אני לוקח את הסרגל, את המחוגה, עושה לעצמי עיגול. עכשיו אני יוצא ועושה עיגול יותר גדול. בעצם אני לא צריך להשלים את כל העיגול, זה רק בשביל הקשת הזאת. אני מניח את המחוגה כאן בשביל לסמן את המידה שהיא תהיה שווה. כמו שאמרתי, המחוגה היא בעיקר ככלי מדידה, אז אני משתמש בזה לוודא ששני הצדדים ישרים. בעיצוב כפות אנחנו רוצים שקווים יהיו זורמים. ושקו יהיה זורם, אני צריך שהוא יהיה קו טנגנטי. שזה אומר שהקו הזה רץ ואז מתחבר לעיגול כאילו זה קו רציף. אז כשאני מניח את הסרגל, אני לב שמשכתי את הקו עד לנקודה שמדדתי, אני אעשה את אותו דבר בצד השני. אני מתחיל בנקודה שמדדתי וניגש עד שהקו משלים את הצורה הזאת. נתפוך את זה שאני אוכל גם לתפוס ולצייר. וואלה. שלב הבא זה הידית. עכשיו, כשאני מצייר כף, אני משתדל לעשות יחס של בערך מין חתך זהב, כדי שזה יצא אסתטי. אז זו בערך הידית. אני יכול למדוד את זה בצורה כזו, שאני מניח את זה כאן, זה יהיה המרכז. הידית בעצם הייתה צריכה להמשיך לפה, אם הייתי רוצה שזה יצא קצת יותר סימטרי, אבל זה מספיק קרוב כדי שזה יעבוד. זה נראה לי קצת גדול. אני עושה עיגול לסימון, אני אניח את זה כדי שנראה יותר טוב. בסדר? עיגול שמסמן לי את רוחב הידית. אני משתמש באותו עיגול כנקודת סימון לשתי הפינות האלו. החשיבות של הפינות האלו זה הקו שאני רוצה למשוך ממנו. אני לא רוצה לחרוג יותר רחב מהנקודות האלו, אז אני מושך מכאן. פה אני עובד יחסית ביד חופשית, פוגש את הקו הזה למשהו טנגנטי, וממשיך לקו שסימנתי לעצמי בסוף, שזה הקו הזה. ועכשיו, אם אני רוצה להעתיק את זה ולוודא שאני עושה את זה בצורה יחסית מדויקת, אני מוסיף לעצמי כמה נקודות סימון לאורך. אז אני מסמן לי כאן עיגול. אני יכול לסמן לא רואים לי מספיק טוב את החלק למעלה. כן. אוקיי, כי אני גבוה מדי? הבנתי. תרתי משמע. מסמן לי פה את העיגול שלישי. ועכשיו אני מושך אותו דבר בצורה כזאת, בקו רציף, ואז מתחבר לנקודה הזו. אני אעבור על זה רגע עם טוש כדי שתראו את זה
קצת יותר חזק. וואלה, יצא כף, הפרופורציות אני חושב עובדות מאוד יפה, הקווים האלו מתייחסים אחד לשני, ויש זרימה נחמדה. ואפשר להשתמש בשיטה הזאת לכל מיני כפות. אני אשנה רגע רק את הקערה עצמה, אני אעבור על הכף, ודמיינו שמשכתי את הקו הזה עד הסוף, אני משתמש באותו טכניקה, אני נסמן לעצמי פה קשת, נסמן לעצמי עיגול טיפה יותר קטן מהעיגול ש... לא רואים. בבקשה, מהעיגול שסימנתי קודם, ועכשיו אני מושך את הקווים מהפינה הזאת בצורה טנגנטית כמו שעשיתי קודם. פרופורציות פחות עובדות בדוגמה הזאת בגלל שלא משכתי את זה עד הסוף, אבל רק בשביל להבין את העיקרון, קו הטנגנטי, הרדיוס העליון, שזה אותו רדיוס של העיגול הזה, זה אותו נקודת מרכז של העיגול הזה, פשוט משכתי אותו עד לפה, וככה, אם אני מוחק את אלו, כמובן שלכף הזו הייתי עושה ידית יותר דקה, והאורך שלה הייתה יותר, הוא יהיה יותר קצר. והרדיוסים האלו היו מגיעים בצורה כזו. אבל הנה. נדר. אוקיי. זה מה שרציתי לומר בקשר לציור כפות. עכשיו נדבר קצת על, על גימורים שונים. אז את הסרטון של חיים, אני מניח... אלא אם כן למישהו יש שאלות לגבי הנושא של המחוגה. סתם אפילו, יש סוגי מחוגות, משהו מיוחד שאתה ממליץ עליו? בגדול, יש דבר אחד שרציתי לומר באמת על המחוגה. עדיף מחוגה שננעלת, מחוגה עם מברגה במרכז, בניגוד למחוגה הזאת שהיא זזה חופשית, כי אנחנו עובדים על משטח שהוא לא בהכרח הכי חלק, ומחוגה שתפוסה בלחץ, אז אם אני פוגש משהו בדרך, זה יכול קצת להזיז אותה, להוציא אותה מאיזון. אז עדיף מחוגה של תיכון קלאסית, ולא מחוגה כזאת של סרטוט, פשוט כי זה ננעל במידה מסוימת ולא זז, זה יותר קל לעבוד על חומר שהוא לא חלק לחלוטין. בקשר לאפרונות וציורים, אני גם יוסיף, כשחיים נגע בזה, רציתי רק להמליץ בנוסף על אפרונות צבעוניים של צבעי מים. אם אתם מכירים, לא רואים פה את הלוגו של זה, אבל יש עולם שלם של אפרונות צבעוניים שעובדים איתם ממברשת, אז עושים ציור על הדף, ואז לוקחים מברשת תבולה במים, וזה ממיס את הפיגמנטים והופך לציור מים. האפרונות האלו, היתרון בהם זה כמה שהעץ יותר רטוב, הן מוציאות יותר צבע, כי הן בנויות להתמוסס במים. אז האפרונות הצבעוניים האלו, אפשר למצוא אותם בכל מקום, אפשר לקנות באיקאה חבילה של 10-10 שקלים. זה פתרון ממש נחמד, יש גם את החברה הזאת שהם פשוט מאוד מאוד רכים, וראיתם כמה זה מצייר יפה על עץ. המחוגה שלי לא מציירת על עץ?
לא, משהו שם לא בסדר. נכון, תמיד קונים עיקרון, B2 וזה, במחוגה שלי, אין לי מושג מה יש שם, אבל זה פשוט לא מצייר. אוקיי, אז רוב המחוגות, החוד שלהם את יכולה להוציא ולהחליף אותו. את פותחת את זה, וטוב, החוד פה הוא ממש חתיכה קטנה, תקוע לי פה החוד השני, הוא נשבר. את יכולה להזמין סט, אפשר להזמין את זה מאלי אקספרס, של הגודל חוד הזה, גם של B2, B6, B9 אפילו, וזה יצייר לך בצורה מדהימה. מגניב. זה מה שאני עושה. מגניב. לא חשבתי שיש כל כך הרבה דברים באמת לדעת על מחוגות. למה לא, למה לא שבלונת עיגולים? שבלונת עיגולים זה מאוד נחמד. הסיבה שלא שבלונת עיגולים, כי את, רוב השבלונות עיגולים הם לא מגיעים לעיגולים כל כך גדולים. השבלונות עיגולים, יש לי כמה סטים, והם לא מגיעים לרדיוסים גדולים כמו שאני צריך כאן. ודבר נוסף, זה מאוד קומפקטי, זה נכנס לי לתוך הטול רול שלי, וזהו, זה סיבה מספיק טובה. יש יתרון לשבלונת עיגולים, בעיקר מתי שאנחנו מתחילים לעבוד, ואז אנחנו רוצים לתקן משהו. אז נגיד התחלתי לעבוד על הקף, כבר חפרתי קצת פה, ואין לי כבר משטח יחסית ישר לעבוד עליו בנוחות עם המחוגה, אז שבלונת עיגולים יכולה לסייע לנו. נגיד אתה עושה קוקסה, ואתה רוצה לוודא שהחלק העליון עגול כמו שצריך, לך תשים מחוגה על זה. אז במקרה הזה, שבלונת עיגולים היא באמת פתרון הרבה יותר טוב, או פשוט לחתוך לעצמך עיגול במידה שאתה רוצה, כמו השבלונות שאני משתמש בהן. זו בהחלט גם אופציה. אוקיי, עוד שאלות? אצלי כולם קפואים במסך הזה, אבל... יש אפשרות שאתה נותן לנו סקיצה של מידות סטנדרטיות של הכפות האלה, איפה הנקודה של החיבור של המחוגה, וכמה פה וכמה עד לידית, וכל הדברים האלה? בכפות הגשה הכל הולך, אין איזה מידה ספציפית, אפשר לתת יחס, אם אתה רוצה, אני בשמחה יכול לתת איזשהו קף ספציפית, ואז ממנה אפשר להעתיק אותה. יש גם קובץ של שבלונות, לפי דעתי, בעמוד פייסבוק, ואם לא, אז אני יכול לוודא שהוא עולה, הוא רץ בין הוואטסאפים והכל. אבל לכפיות אכילה, היחס הוא פשוט לפי מה שאתה רוצה. אז אתה עושה את השליש-שליש, אבל זה תלוי כבר, המידה עצמה היא תלויה במה שיש לך, איזה חתיכת עץ שיש לך. אוקיי. אז אם אתם רוצים שבלונות, אני בשמחה גם יכול לשתף את השבלונות. מה זה צייר כף ביצה? סליחה? אפשר שנצייר יחד כף כזו ביצה, כי ניסיתי כמה פעמים, וזה גם לא מצליח כל כך. תמיד זה יוצא לא מושלם כל כך. רואה, מאיפה אתה קונה את השקפים? את השקפים אפשר לקנות ב... רוב החנויות הגרפיות אפשר לקנות אותם. אני לא זוכר מאיפה הבאתי את השקף הזה, אני חושב שזה ספציפית אלון קנה איפשהו, אז אפשר לשאול אותו איפה הוא קנה, זה היה גליל גדול כזה של גיליון של שקף. לפי דעתי הוא קנה את זה בקרביץ, בקניון. קוראים לזה מפל. קוראים לגליל, לדבר הזה מפל. ויש בקרביץ באמת. נכון, מפל זה החברה שמייצרת אותם. רגע, נשבר לי באמת החוד, אז אני אדחוף את השני קדימה. נשבר.
מזה, יש לי סכין מיוחד לחודים, שיצר מגנוס. עיגול קטן, עיגול גדול, קו טנגנטי, קו טנגנטי, טנגנטי זה כמו שאמרתי, הוא פשוט רץ כקו רציף מכאן, ויש לנו ביצה. ומפה אפשר, או כמו שאני עושה, לרוץ לכיוון הזה, ולעשות אותה ככפית שרצה לכיוון הזה, או כפית קלאסית שהולכת... בכיוון הזה. מגניב, תודה. עוד משהו בקשר לציור כפות?